אני בת לניצולי שואה. אנשים מבוגרים, יודעת, בני 87, המון כספים שמגיעים להם, לא משולמים להם. בגלל איזשהו חוק שמי שעלה לארץ אחרי שנת 56 לא מגיע לו כלום. כנראה שהוא לא עבר את השואה, או שהיה לו ממש טוב איפה שהוא נמצא, או... אוקיי. אבל זאת לא השאלה. השאלה היא מה עושים. כי זאת אוכלוסייה שבאמת הולכת ומתמעטת, נעלמים. נכון, יש שני דברים. והם חיים בחרפת רעב. כן, הייתה הפגנה שוברת לב הזו השבוע מול משרד ראש הממשלה, שעמדו שם עם השלטים על דברים כמו שיעזרו להם לתקן את המשקפיים. תראי, זה חלק בעיה רחבה יותר, אגב, של בכלל הטיפול במדינת ישראל בקשישים. הבעיה הגדולה בעיניי של הטיפול במדינת ישראל בקשישים, או לא הבעיה הגדולה, היא מתחילה לא מהכסף דווקא, אלא מזה שאין one stop shop. היום אדם שיש לו בעיה אחת שהוא צריך לטפל בה במשרד הרווחה, בעיה אחת שהוא צריך לטפל במשרד הבריאות, בעיה אחת שהוא צריך לטפל דרך משרד האוצר או מס הכנסה, כי זה הגמלה שלו, קופות הגמל שלו וכו'. מדינת ישראל אף פעם לא אמרה, זה תפקידי ליצור one stop shop. עכשיו, מה שאנחנו, התוכנית שלנו אומרת, לנגד עינינו יש one stop כזה. זה נקרא קופת חולים. זה המקום שהם הולכים אליו במלא. שם צריך להיות מרוכז הטיפול בגמלה שלהם, הטיפול בזכויות שלהם. זה חדר בבניין קיים שהם נמצאים בו במלא. רק הדבר הטכני הפשוט הזה ישנה את חייהם מהיסוד. אני לא מדבר כבר על בנייה של מעונות יום והדברים האחרים, שנגיד זה עולה המון כסף, בוא נדבר על מאיפה להביא את המשאבים. קודם כל, הדרך שבה המדינה מטפלת בהם היא סוג של התעללות. אז זה חלק אחד. כי אם הם, חלק מהזכויות שלהם קיימות והם אפילו לא מודעים להם. החלק השני הוא שכל התכנון שלנו על שירות שווה לכולם מבוסס על זה שיכנסו אלפי אנשים לתוך השירות הלאומי, שזה אפילו כתוב במצע כדוגמה המובילה שניצולי השואה, לטפל בניצולי שואה, אנחנו אומרים הנה דוגמה לגמילות חסדים. האם יכול לבוא רב אחד במדינת ישראל ולהגיד לנו שזה שמישהו כשירות אזרחי הולך לניצול שואה הביתה ורוחץ לו כלים ומביא לו את התרופות שלו ויושב ליד המיטה שלו ושומע את הסיפור שלו ורושם את הסיפור הזה במחברת שאפשר יהיה להפקיד אותה יום אחד ביד ושם כדי שהסיפור שלו לא ימות איתו, זה ביטול תורה? זה קיום תורה. אז זה צריך להיות חלק מהשירות האזרחי, כדי שלכל החבר'ה האלה, כשאין ידם משגת לזכור פיליפינית, תהיה בן או בת שירות אזרחי שבא אליו הביתה והוא חלק מהמערך הטיפולי שלו.